טוב חברים, רציתי לדבר איתכם על שתי קניות שעשיתי בו בתיק החדש, נקרא 2019, חברת אינרום וחברת כליל. נכנסנו ככה בקטנה, כרגע אנחנו בהפסד כמו שאתם רואים, מינוס 7 ומינוס 6. לא סתם נכנסנו בקטנה, שימו לב, נכנסנו רק עם 2,000 שקלים. לא סתם אני עושה את זה ככה, כי אני רוצה להיכנס, לחכות, אם יש איזה נפילה קטנה, אני קונה עוד. ובסוג של דירוג נכנס לאט לאט לתוך ההחזקה. אז אמרנו אינרום וכליל. עכשיו אני אכנס קצת למספרים של אינרום וכליל. בואו נתחיל עם כליל. ירדה לנו ביום חמישי ב-5%, חבר'ה, זה השוק נותן לכם מתנות. עוד, שוב, אני לא ממליץ, אני רק אומר מה אני עושה. אני אמשיך לקנות את כליל. עכשיו, למה? בואו נסתכל שנייה על הגרף. זה גרף חודשי שלה. אוקיי. בואו ניכנס. מכפיל רווח 12, זה מכפיל רווח נחמד מאוד. זה אומר שאנחנו משלמים 12 שקל על כל שקל רווח, מכפיל PE, פרייס חלקי ארנינג, מחיר חלקי רווח. חבר'ה, דיווידנד 8.7, כסף על הרצפה, מחלקים לכם 8.7% בשנה, זאת אומרת רבעון יותר מ-2%, תענוג. על כל 1,000 שקל השקעה, 87 שקל לחשבון. בואו ניכנס לפיננסים, יחסים פיננסים. בואו נראה עוד מספרים של כליל. תשואה להון 17%, תשואה להון 5 שנים 21%, זה יפה מאוד. יחס נזילות מיידי 3.1, זה אומר על כל שקל הוצאה יש 3 שקל הכנסה. חבר'ה, חברה הזאת עושה כסף. יחס חוב לאון 2.3%. החוב מאוד מאוד קטן פה. החברה יכולה לשלוט בחוב, שזה מצוין. אני אוהב את החברה הזאת, כליל. בואו ניכנס ל... אינרום, תעשיות בנייה. גם נפלה לאחרונה לא מעט. לא מעט, שימו לב את הנפילה הזאת. וואו. ושמיני לשמיני. 12 לשמיני עד היום. 22. 10 ימים. חברה פה נפלה לא מעט. לא מעט, בוא נראה כמה. 1,400 ו-3 מינוס 100, 1,222 חלקי. חבר'ה, החברה נפלה פה 13% בתוך 10 ימים. לא מעט. דיווידנד קפץ בגלל שהמחיר של החברה ירד. שימו לב, אני אסביר את זה אולי בסרטון הבא לגבי הדיווידנדים האלה. כרגע הוא על 6.21, זה דיווידנד יפה מאוד. בואו ניכנס, מכפיל PE. כמו של חברת כליל, 12. בואו ניכנס ליחסים פיננסיים. תשואה להון 40, תשואה להון 5 שנים 40. נשמע לי קצת הזוי, קצת יותר מדי, אבל אוקיי, נגיד.
יחס נזילות 1.4, יחס שוטף 1.75, לא כמו כליל, אבל עדיין טוב. יחס חוב להון, יש פה חוב טיפה לבעייתי, עדיין אני אוהב את החברה הזאת, בגלל הדיבידנד, בגלל המכפיל רווח, אני ממשיך לקנות אותה. אז זה לגבי אינרום וכליל. בסרטון הבא אני אסביר לגבי אלפא בית סי ופייסבוק. בינתיים בואו נחזור פה למצב השוק, בואו נראה מה קורה היום, סוף שבוע, תאריך 23 לשמיני אוגוסט. השוק לא רוצה לנוח, שימו לב, S&P יורד ב-2.4, נסדק 2.3. בואו נראה מה קורה פה. מה קורה בשאר, בואו נראה את אירופה. אירופה היום, אדומה, דאקס, מינוס פוצי, מינוס קאק, מינוס יורוסטוק, מינוס מילאנו, הכל אדום. הכל אדום. חבר'ה, אני באמת לא כל כך מתייחס לעניין של היום יום, אבל כנראה שאנשים אוהבים לראות את זה. אז סתם בשביל הקטע של החדשות, אנחנו ניתן פה איזה סקירה. ונמשיך הלאה. בואו נראה מה קורה פה בגלובס. טראמפ וסין הפילו את וול סטריט, הנאסדק צנח ב-3%. 3%. כל יום הבחור הזה מייצר כותרת, כל יום הג'ינג'י מייצר כותרת, אבל אין טעם, אין טעם להתייחס לזה. אין טעם להתייחס לזה, חבר'ה. זה סתם מלחיץ אתכם ומכניס אתכם להיסטריה או אופוריה. ככה שאין טעם להתייחס לזה. בתור משקיע אני מתייחס לזה פחות. ואם אני כן באמת מתייחס לזה, אני נהנה מזה ו... קונה מניות בזול בימים של היסטריה, של פאניקה. רציתי עוד משהו להגיד פה בסרטון הזה. חברה שאני רוצה לקנות ולהוסיף לתיק החדש, תיק 2019, חברת סאנו. גם נסקר אותה בפעם הבאה. שינוי שנתי, שימו לב, עולה כבר השנה ב-9.45. אז חברים, נתראה בסרטון הבא.